הייתה שמה לעצמה למטרה לטפל ולתמוך באנשים עם דמנציה ובני המשפחה שלהם. מוזיקה מותאמת אישית, במיוחד אצל אנשים עם דמנציה ואלצהיימר, יש לה תרומה ייחודית גם לשיפור סימפטומים קוגניטיביים וגם לשיפור בסימפטומים רגשיים והתנהגותיים. מוזיקה נותנת לדיירים חיות, חזרה לעבר, שמחה. זו איזושהי דרך, אולי אחת הדרכים היחידות לאנשים עם אלצהיימר ברמה מתקדמת, להגיע לאותן חוויות אותנטיות וזיכרונות ייחודיים שלהם. אנשים שלא תקשרו, התחילו לדבר. השחייה בפרס בעצם נותנת לנו גם איזושהי תמיכה נוספת לכך שישנה הכרה בחשיבות של הפרויקט ושל המוזיקה.